היי חברים, כאן גל ברשן, מאמן כדורגל, מאמן מנטלי ומרצה לספורטאים. ואם אתה שחקן כדורגל שיכול יום אחד להיות שחקן בוגרים, הגעת לכתובת הנכונה. כי היום אתה הולך לקבל מדריך כלים מנטלי מדהים, שיעזור לך לשים בצד את הרעשים והסחות הדעת מסביב, ויהפוך אותך לשחקן של מאני טיים כבר בשבת הקרובה. במדריך נמצאים שלושה כלים מנטליים שאני רוצה לתת לך אותם במתנה. כך שאם אתה מרגיש שעדיין יש פער ביכולת שאתה מציג בין האימונים למשחקים, או שאתה מרגיש שעדיין לא מיצית את מלוא הפוטנציאל שלך, המדריך הזה בדיוק בשבילך. כל מה שאתה צריך לעשות בשביל לקבל את המדריך הוא להשאיר שם מלא וכתובת מייל, ואתה בדרך לתת בראש הרבה יותר כבר בשבת הקרובה. אז נתראה במגרש.